ערב טוב לכולם, פרק א', אסתר וגילוי של חוכמת הקבלה. אות א', בשלהי וקצין לא מצא הקדוש ברוך, מה זה שלהי וקצין? המסכת האחרונה בש"ס, קוראים לה מסכת וקצין. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום. שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. את רוצה לראות אותי? אז אולי תשבו פה. פה. כן. ויש להשכיל בו רבות. א', מאין הוכיחו שאין יותר טוב לישראל מהשלום. כתוב השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אז ברור שהשלום זה ברכה. אבל מי אומר שזה הכי הכי הכי? לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום. ב', בפסוק מפורש שהשלום הוא הברכה בעצמה. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, אז השלום זה הברכה. והם אומרים שזה כלי שמחזיק את הברכה, לא שזה הברכה. שכתוב נתינה בעוז וברכה בשלום. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. לפי דבריהם של חכמים, היה לו לומר נתינה בשלום. זאת אומרת, היה צריך להיות כתוב, השם ייתן לעמו שלום, ולא יברך את עמו בשלום. כי אם הפסוק אומר, השם יברך את עמו בשלום, אז המשמעות שהשלום הוא הברכה עצמה, ולא כלי מחזיק ברכה. ג', למה נתחבר מאמר זה לסיום הש"ס? זה המאמר האחרון בכל הש"ס. גם צריך להבין פירוש המילים דשלום ועוז והוראתם. כדי לפרש מאמר הזה על תוכנו האמיתי מוכרחים אנו לבוא בדרך ארוכה. כי עומק לב בעלי אגדה לאין חקר. זאת אומרת, כבר הרמב״ם ז"ל אומר שכל האגדות השונות שנכתבו בש"ס ובמדרשים נכתבו בשפת קוד. עומק ליבם לאין חקר, מדובר על אנשים אלוקיים, אנשים שבתודעתם נמצאים בתוך היכל המלך, והם ביטאו עניינים גבוהים מאוד בצורה כזאת של שפת קוד. ובצדק דיבר הרב בעל אפיקי יהודה ז"ל בפירוש דברי חז"ל על הפסוק סמכוני בעשישות אלו ההלכות, רפדוני בתפוחים אלו אגדות. אז הם חילקו בין הלכות לאגדות. הלכות זה מה שצריך לעשות ומה שאסור לעשות. ואגדות זה כבר עניינים נפשיים, זה משהו אחר. זה לא לעשות, זה ענייני נפש. פרש זיכרונו לברכה בעל אפיקי יהודה, כי כל ענייני התורה והמצווה יש בהם נגלה ונסתר. כמו שכתוב תפוחי זהב במשקיות כסף, דבר דבר על אופניו.
אמנם ההלכות דומים לאשישי יין, אשר הנותן לחברו מתנה גבי הכסף עם יין, הרי תוכו ובראש שניהם חשובים. גם הכלי וגם המילוי חשובים. הכלי הוא של כסף והמילוי הוא של יין. שהרי גם הגביע יש לו ערך בפני עצמו, כמו היין שבתוכו. מה שהן כן האגדות, הם הנמשלים לתפוחים. אז סמכוני בהשישות, מה זה השישות? גביעי כסף. רבדוני בתפוחים, זה אגדות. אז הוא אומר, תפוחים, תוכו נאכל וחיצוניותו נזרקת, שאין לה חיצוניות ערך של כלום. ונמצא כל הערך והחשיבות רק בפנימיות ובתוך. וכן בדברי אגדה, אין בפשטיות הנראית לעיניים שום מובן וחפץ. זאת אומרת, דברי אגדה ממש נכתבו בשפת קוד ומשל. אז העטיפה הרבה פעמים היא לא הגיונית בכלל, הרבה פעמים היא מאוד מאוד תמוהה, סוגים של דיבורים מוזרים. למשל, בזוהר יש כל מיני טקסטים, כמו למשל, שהנשר אף בשמיים ונוחת על עץ שלא היה. טקסטים כאלה, הוא נוחת על עץ שלא היה, ואחר כך הוא יורד לשפת הנהר שלא נברא. טקסטים כאלה, דברים מוזרים. או למשל מאמר חז"ל בירושלמי, אני סתם שולף מהזיכרון, שאם אתה קונה, אם אתה מספח לעצמך חיה או בהמה או עוף, אתה צריך לדאוג למזון שלהם. שזה אני צריך את הירושלמי? אפילו גויים יודעים כאלה דברים. בן אדם קונה טוקי, הוא קונה מזון לטוקי, לא? אני צריך בשביל זה את הירושלמי? בשביל כאלה דברים? אז לכן הוא אומר, וכן בדברי אגדה, אין בפשט הנראה לעיניים שום מובן וחפץ. זולת בתוכן הפנימי הגנוז בדברים שאינם נבנים אלא על אדני חוכמת האמת, המסור ליחידי סגולה, עד כאן לשונו של בעל אפיקי יהודה. ומי יהין, מי יעיז, להוציא זה מלב ההמון, ולברר דרכיהם, שאין השגתם שלמה, גם בשני חלקי התורה הנקראים פשט ודרוש, אשר סדר דלת חלקי התורה, פרדס, לפי דעתם, שמתחילה מבינים הפשט, ואחר כך הרמז, ואחר כך הדרוש, ובסוף הכל מבינים הסוד. אמנם איתה בסידור הגרזה, בסידור של הגאון מווילנה, כתוב, שתחילת ההשגה מתחילה מהסוד. כך כתוב שם.
ואחר שמשיגים חלק הסוד שבתורה, אז אפשר להשיג חלק הדרוש, ואחר כך חלק הרמז. ואחר שזוכה האדם להשתלם בג' חלקי התורה האלו על בוריים, אז זוכה להשיג חלק הפשט שבתורה. עד כאן. זה דברי הגאון מבינה בסידורו. אז הוא כותב הפוך ממה שכולם חושבים. הוא אומר, מתחילים בסוד ומסיימים בפשט. לא מתחילים בפשט, מסיימים בסוד. מה המובן של דבריו? והיינו דאמרו ז"ל במסכת תענית, זכה נעשית לו התורה סם חיים, לא זכה נעשית לו סם מוות. כי לזכייה גדולה אנו צריכים להבין בפשטי המקראות. זאת אומרת, בשביל להבין את פשט המקרא, את הפשט האמיתי של הפסוק, צריכים זכייה גדולה. להיותנו מחויבים להשיג מקודם ג' החלקים שבפנימיות התורה, אשר הפשט מלביש אותם. והפשט לא יופשט. ואם עדיין לא זכה לזה, לרחמים גדולים הוא צריך, שלא תהיה נעשית לו סמא דמותא, חס ושלום. ולהפוקה מטענת המתרשלים בהשגת הפנימיות, ואומרים בליבם, דיינו בהשגת הפשט. והלוואי שנשיג את הפשט והיינו שמחים בחלקנו, שדבריהם דומים למי שרוצה לעלות למדרגה רביעית, בטרם שיפסה על ג' מדרגות הראשונות, כי את הפשט מבינים רק בסוף, לפי הגאון מווילנה. מה הפירוש בדברים הללו? פירוש הוא כך, הרי הזוהר הקדוש אומר, ישראל ואורייתא וקודש הבריחו חדו. זאת אומרת, קודש הבריחו נמצא בפנימיות התורה. וישראל, מה זה ישראל? החלק הפנימי של האדם, החלק הנשמתי של האדם, זה ממש תורה. ישראל ואורייתא וקודש הבריחו חדו. זאת אומרת שאדם זוכה להרגיש את נשמתו, אז הוא מתחיל להבין את התורה באמת ולמצוא את קודש הבריחו שנמצא בתוך התורה. אז שלושת החלקים האלו מתלבשים, מתחברים, ישראל ואורייתא וקודש הבריחו. זאת אומרת, בהתחלה אז הקדוש ברוך הוא נסתר לגמרי, ולכן מתחילים את התורה בסוד. כל התורה זה סוד אחד גדול. אם אני אומר שבעצם ישראל ואורייתא וקודש הבריחו זה דבר אחד, ישראל שבי, ישראל שבכל איש ואישה, זה התורה. תורה זה לא דבר חיצוני ממני. הנשמה שלי זה התורה, והתורה זה קודש הבריחו. אז כשאנחנו לומדים את התורה, למשל פרשת השבוע, פרשת בעלותך, בעלותך את הנרות, הם מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. בסדר. אז זה ציווי לאהרון הכהן, שהוא צריך לתקן את הנרות מול פני המנורה. טוב. אחר כך יש פרשה של פסח שני, שמי שהיה תמה או בדרך רחוקה, ולא עשה פסח ראשון, צריך לעשות פסח שני. אחר כך יש ציווי של חצוצרות.
צריכים להתקין חצוצרות. בחצוצרות האלו תוקעים. מתי? שיוצאים למלחמה, בזמני שמחה. חצוצרות שימשו גם לסוף הוראות למחנה, מתי יושבים, מתי קמים ונוסעים. אז החצוצרות היו כמו מין קרוזים כאלה, שמודיעים כל מיני הודעות. היה מוסכמות, אם תוקעים שתי תקיעות, אז צריכים לדעת שעכשיו צריכים להתכונן, אורזים. תוקעים תקיעה אחת, חונים, ויחנו וייסעו לכל דבר. אז עכשיו, מסתכלים בפרשת השבוע. איפה הקדוש ברוך הוא פה? ומבינים שצריך לעשות חצוצרות, חצוצרות משמשות לזה ולזה ולזה, בסדר. איפה פה הבורא? הרי הזוהר הקדוש אומר שכל מילה זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כל מילה. כל מילה, אפילו מילה פשוטה כמו עת, זה הכל הבורא. והזוהר מסביר, עת זה כל האותיות, מאלף עטב, חפבית אותיות. כל אות ואות מרומז הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא שמתחילים את התורה בסוד. אתה קורא את התורה, אז יש לך פה פרשה של בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאיר, אחר כך פרשה של פסח שני, אחר כך חצוצרות, אחר כך זה נמשך. אבל איפה פה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא? איפה אני לומד פה את עניין תיקון המידות שלי? איפה אני לומד תקשורת עם הנשמה שלי פה? לא יודע. אז זה נקרא שמתחילים את התורה בסוד. כל התורה זה בעצם דבר סודי. כי מצד אחד אנחנו מקבלים אינפורמציה שזה הכל הבורא. הכל. זה השם יתברך. הכל. הכל זה אור אלוקות והכל זה כל מיני הוראות איך אנחנו מתקנים את עצמנו בכדי להשיג את אור השם יתברך. ומצד שני אתה קורא את זה, אתה לא יודע שום דבר. אז אתה מתחיל את התורה, אומר הגאון מווילנה, מתחילים את התורה בסוד. אחר כך מהסוד עוברים לדרוש. מה זה דרוש? כשאתה לומד את התורה, ואתה מבין שמדובר פה על הקדוש ברוך הוא, אז אתה מתחיל לדרוש את השם. כתוב ברבקה, והתרוצצו הבנים בקרבה, ותלך לדרוש את השם. זאת אומרת, התרוצצות מביאה דרישה. קונפליקט מביא דרישה. ותלך לדרוש את השם. כשאדם מרגיש שמתרוצצים בתוכו שתי תכונות, תכונת עשיו מצד אחד, שהוא איש ציד, איש שדה, ותכונת יעקב מצד שני. וזה מתרוצץ בנו יום יום. יכול להיות אפילו בזמן אחד, אדם מרגיש געגועים לבורא, זה יעקב, זה הנשמה האלוקית שבו. צמאה לך נפשי. ואחר כך כבר משהו מסיח את דעתו, וכבר הוא נדבק בכל מיני עניינים גשמיים, זה עשיו. איש ציד, איש שדה. מה זה איש ציד? אומר הזוהר הקדוש, הוא צד חיות. מחפש לצוד חיות בכל דבר, נהנתנות, לנשנש, פה לאיזה ופלה,
שם יש איזה קצת כבוד לקבל, פה כסף. זה נקרא איש צייד, איש שדה. מחפש לצוד חיות. לעומת יעקב, איש תם, יושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? אוהל זה הסתרה. כוונה יושב בתוך האמונה. אז כשאדם מרגיש שהתורה זה סוד, הוא מגיע לדרוש. הוא מתחיל לדרוש את השם. ותלך לדרוש את השם. הוא מתחיל להתפלל להשם, יגלנה, תתגלה. אנחנו רוצים להרגיש אותך, אנחנו צריכים לבקש את זה במלוא התוקף בתפילות שלנו. ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים שאתה תתגלה. רצוננו לראות את מלכנו. נמאס לנו כבר לחיות בעולם כזה של חולין. למה אנחנו צריכים לחכות? הרי כל הנביאים מתנבאים, ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. הנביאים האלו, מי שלח אותם? הבורא. כולם נביאי אלוקים. אז למה לחכות? אנחנו רוצים לראות אותך. אנחנו רוצים להרגיש אותך, אנחנו רוצים לחיות איתך. עד מתי נהיה מנותקים ממך? בשביל מה להיות מנותקים ממך בכלל? אז זה נקרא דרוש. ואחר כך רמז. הקדוש ברוך הוא מתחיל לרמוז לנו. מציץ מן החרכים. מתחיל להציץ. פה מציץ, שם מציץ. כל מיני הצצות. זה יכול להיות אנשים דתיים, יכול להיות גם אנשים לא דתיים. מי יאמר לך מה תעשה ומה תפעל? הקדוש ברוך הוא מתגלה לבנים ולבנות שלו. פעם ככה, פעם ככה, בכל מיני סיטואציות. ממש לפני שעתיים דיברה איתי איזו אומנית. והיא סיפרה לי ש... הקדוש ברוך הוא פתאום בתוך שטף החיים, חיים רגילים, היא מלמדת אומנות, הכל רגיל. יש לה בית, ילדים, זה פתאום. התחילה להרגיש כל מיני הרגשות. אור גדול התחיל למלא את התודעה שלה. פתאום התחילה להרגיש את הבורא בתוכה, באופן שזה מילא אותה בשמחה, באור גדול. והיא הולכת ברחוב והיא רואה את הבורא באנשים, בעצים, באומנות שלה. והדבר הזה נמשך כמה שבועות. וזהו, וזה אחר כך הסתלק וחזרה לחיים הרגילים. אז זה בוודאי תופעה, זה דבר שאי אפשר לדלג עליו. לפעמים אנחנו מקבלים מסרים כאלו בתפילה, לפעמים דרך חלומות, כל מיני... הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרכים, והוא מוצא את הדרכים לתקשר איתנו. אז זה נקרא רמז. זאת אומרת, הוא רומז לנו, הנה תראו, אני נמצא פה, תראו. אל תחשבו שאני בשמיים או משהו. אני איתכם, אני איתכם. בזמן שאדם פתאום, נגיד, אדם יכול לעמוד תפילת מנחה, הוא מבין את המילים שכתובות בסידור, אבל לא הרבה יותר מזה. ולפעמים זה מאוד מהיר, ופתאום אפילו דמעות זולגות, והוא מתחיל להתחנן לקדוש ברוך הוא. אז מה אתה חושב, שזה מקרה? זה לא מקרה. זה לא מקרה. זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו קורא לך. ככה הוא קורא לך. הוא קורא לך. ובהמשך לדרישה? כן. זה סיבה מסובב. בהתחלה אנחנו נמצאים בתוך סוד. לא יודעים כלום, איפה הבורא, מה הבורא, לא יודע שום דבר. אחר כך מתחילים לדרוש, אחר כך הוא מתחיל לרמוז לך, ובסוף, בסוף פשט. בסוף הבורא מתפשט מכל לבושיו, וכל ההסתרות וכל הדמיונות, הכל מתבטל.
כי בעצם המציאות שלנו היא מציאות של דמיונות. מה זה יצר הרע? יצר הרע זה ציורים רעים. אתה מצייר לעצמך כל מיני ציורים רעים. גם את זה הבורא נותן. אבל זה הכל הסתרות כאלו, לבושים. ואם האדם עומד על דעתו והוא אומר, אני רוצה אותך, אומרים כל בוקר, והרחיקנו מאדם רע ומייצר הרע, כל בוקר. מה זה כל הבקשות האלו? כל אחד מבין בזה כל מיני דברים שקשורים אליו. אבל לפי מה שהרגע אמרתי, אז הפירוש הוא תרחיק אותי מציורים רעים. יש לנו ציורים רעים, כאילו שאנחנו בעצמנו רעים. אנחנו רעים. בא בעל הסולם ואומר, אם אתה אומר שאתה רע, אז חס ושלום גם הבורא רע. כי כל פעולה מעידה על טיב פועלה. כל פעולה מעידה על טיב פועלה. אז אם אנחנו מאמינים שהבורא הוא טוב ומיטיב והוא שלם בתכלית השלמות, אז אנחנו צריכים לדעת שגם אנחנו כאלה. כל הדברים הרעים שאנחנו רואים בתוך עצמנו, כעסים וחרדתיות ואגואיסטיות, כל הדברים האלה זה לא אנחנו. זה קליפה, קליפה חיצונית שסובבת אותנו. אבל זה לא אני בעצמי, אני האמיתי, אני נשמה אלוקית. אני חלק אלוקה ממעל. אי אפשר להגיד על האלוקים בעצמו שהוא עצבני או שהוא כועס או שהוא אכזרי, לא שייך. אז זה הסדר, לפי הגאון מווילנה. סוד, דרוש, רמז, פשט. ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מתפשט מכל לבושיו. ואז אנחנו רואים אותו. ברור רואים אותו. זה כמו שאתה רואה את החבר. אתה רואה את הפנים של החבר, או אתה רואה את הפנים של אשתך. אז אתה יודע שזה אשתך, אין לך ספק. אתה רואה את הפנים, אז אתה יודע שזה היא. זה נקרא פשט. שאין כאן שום לבושים, שום דבר, שום הסתרות. זה הבורא. הסופי, כן. תלוי. תלוי מה יוליד יום. יש יום שאנחנו בסוד. יש בעל הסולם אמר שזה כמו שאתה מסובב על בורג. בבורג יש מסילות, והאום מסתובב על המסילות, עולה ויורד, אבל כל פעם במסילה חדשה, וכל פעם הוא מתקרב יותר ויותר לראש של הבורג. אז ככה זה גם החיים שלנו. זה נראה לנו אותו דבר, אומר לא, זה כל פעם מסילה חדשה. גם הארי הקדוש אומר, זה נראה לנו תפילת מנחה של היום, כמו תפילת מנחה של אתמול. זה אותו טקסט. אשרי וזה אותו דבר הכל. והוא אומר לא, אין דבר כזה. כל תפילה זה משהו אחר לגמרי. כל תפילה היא נוגעת למדרגה אחרת בנפש האדם. כל תפילה זה הזדמנות חדשה, וזה משהו חדש לגמרי. הטקסט הוא אמנם אותו טקסט, נכון? אבל האדם הרי צריך לתקן את עצמו. והעצמיות שלנו יש בה הרבה רבדים. כמו הגוף הגשמי. בגוף הגשמי
יש הרבה תאים, מיליארדי תאים, המון המון תאים. מבחוץ אז זה נראה כמו דבר אחד, גוף. אבל אם אתה מסתכל במיקרוסקופ, אז יש פה המון המון תאים. אז ככה זה גם נפש האדם. יש בנפש הרבה מאוד תאים. התפילת מנחה של אתמול היא נוגעת לתא מסוים. תפילת מנחה של היום זה תא אחר כבר. זה לא חוזר על עצמו. זה נראה לנו שזה חוזר, זה לא חוזר. זה כל הזמן מתחדש. צומחים תאים חדשים כל פעם. אז הוא מביא פה את סידור הגאון מווילנה, שהגאון מווילנה אומר שהסדר הוא שמתחילים בסוד ומסיימים בפשט. כך אומר הגאון מווילנה. ב', אמנם לפי זה צריכים להבין העלמה הגדולה הנוהגת בפנימיות התורה. אם אתה אומר שמתחילים בסוד, אז למה פנימיות התורה, זה יש כל כך הרבה לחץ עם זה? הלא מתחילים עם זה, אתה אומר. כמו שכתוב במסכת חגיגה, אין דורשים במעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה ביחיד. יש פה העלמה גדולה על זה. אז הרמב"ם מסביר ככה, ולא במעשה בראשית בשניים, זאת אומרת אסור לשבת ללמוד מעשה בראשית שני אנשים, שלושה בטח שלא. אומר הרמב"ם, כי ההמון אינם יכולים להבין אותם העניינים ואינם מתלמדים אלא מאחד לאחד, כאילו אחד על אחד. זהו. אז כשהוא אומר לא דורשים מעשה בראשית בשניים, כאילו שאחד ילמד שניים. לא, רק אחד על אחד. למה? כי הוא אומר, ההמון אינם יכולים להבין את העניינים. וכשישמעם הטיפש, תשתבש אמונתו, ויחשוב שהם סותרים את האמת. ומעשה מרכבה, אין דורשים בו כלל, אפילו לא ליחיד. כאילו אפילו לא אחד על אחד, גם לא. אלא אם כן הוא חכם ומבין מדעתו, אז אפשר אחד על אחד. אז מה אומר בעל הסולם פה על זה עכשיו? הוא אומר, אמנם לפי זה צריכים להבין העלמה הגדולה הנוהגת בפנימיות התורה. כמו שכתוב במסכת חגיגה, אין דורשים במעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה ביחיד. זאת אומרת, זהירות מאוד מאוד גדולה. והגאון מווילנה אומר שמתחילים את הלימודים בסוד. וכן כל הספרים המצויים לנו במקצוע הזה, חתומים וסתומים לעיני כל ההמון,
לא יבינו זולת השרידים אשר השם קורא אותם. כאילו מה שנפוץ זה שחוכמת הקבלה מיועדת רק ליחידי סגולה. ביותם כבר מבינים את השורשים מדעתם. מה זה השורשים? המדרגות העליונות הרוחניות. מבינים את זה כבר מדעתם. ובקבלה מפה אל פה. אז רק לאנשים נדירים כאלה אפשר ללמד. מה זה קבלה מפה אל פה? מה זה מפה אל פה? הנשמה מלאכותית? זה צריך להיות מפה לאוזן, מה זה מפה אל פה? אני מדבר, אתה שומע, מה זה התחביר הזה בכלל? זה מושג פה אל פה אדבר בו, זה גם מושג קבלי למעשה. כאילו מפה של המשפיע, זה הולך לפה של המקבל. אבל לא מדובר בגשמיות בכלל. כי באמת בגשמיות אין לזה שום פשט. הכוונה היא שהאור נכנס בדיוק לכלי המתאים לו. אור של פה נכנס לכלי של פה. אור של אוזן נכנס לכלי של אוזן. אז המושג הזה פה אל פה, זה בא לומר שיש פה אור אלוקי שלם לגמרי, ואז כל אור בא על מקומו. זה הנקודה. פה אל פה זה אומר שאור הפה נכנס לכלי של הפה. זה בא לומר שיש כאן אור מאוד שלם, למעשה זה בחינת אורו של משיח, שמאיר אור של משיח, אז כל אור בא לכלי המיועד לו, המתאים לו. אבל כל זמן שעדיין אין אור של משיח, אז הרבה פעמים אין התאמה. זאת אומרת, כיוון שהכלים של האדם עדיין לא מתוקנים לגמרי, אז לכן אין את השלמות הזאת. אז מה עכשיו הוא שואל? אשר הוא תמיה רבתי, איך מונעים תהלוכות החוכמה והתבונה מקרב העם, אשר הוא כל חיותם ואורך ימיהם? אז עכשיו הוא שואל שאלה נגדית, כאילו איך אתה לוקח, הוא עוד פעם, הוא יושב פה על דברי הגאון מווילנה, שהגאון מווילנה אומר שמתחילים בסוד, אז על זה הוא שואל, איך אתה מונע מכל כלל ישראל את הדברים הללו, ואתה אומר שאסור ללמוד מעשה בראשית בשניים, איך אתה מונע מהם? הלא כתוב כי הם חיינו ואורך ימינו. איך אתה מונע מכלל ישראל את החיות האמיתית של הנשמה שלהם? ולכאורה הוא אבון פלילי, שעל כן אמרו זל במדרש רבה בראשית על אחז. למה נקרא אחז? בשביל שאחז בתי כנסיות ובתי מדרשות. הוא לא נתן לאנשים להיכנס לבתי כנסיות ובתי מדרשות, והוא מנע מהם ללמוד תורה, לכן הוא נקרא אחז. אז איך אתה מונע מכלל ישראל את האור הגדול הזה של נשמתם? וכן חוק הטבע, אשר עינו של אדם צרה להאציל מעונו ורכושו לאחרים. אבל כלום יש לך מי שעינו צרה מלהאציל מחוכמתו ותבונתו על אחרים. מלא את הרכוש הגשמי שלך, אתה שומר לעצמך. אבל התורה שלך, החוכמה שלך, אתה גם שומר לעצמך. מדרך העולם, שאת זה דווקא אוהבים לתת, להעיר לאחרים. זה גורם שמחה, זה גורם מילוי לכלל ישראל.
אדרבה, יותר ממה שהעגל רוצה לינוק, הפרה רוצה להעניק, ומכל שכן תורת השם וחפצו יתברך. אז אם כן, מה השאלה? השאלה היא איך בעצם ולמה יש זהירות כל כך גדולה בקשר לפנימיות התורה, בו בזמן שזה אור אלוקי שאנחנו חייבים אותו. ובדור הזה אנחנו חייבים אותו עוד הרבה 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 יותר מאשר בדורות קודמים. הרבה יותר. כך אומרים, כך כתוב בזוהר, וכך כתוב בכל גדולי ישראל. כל גדולי ישראל דיברו מזה כבר לפני 300 שנה, שכאילו לא נוכל לשרוד פה מבחינה אמונית בלי זה, בלי פנימיות התורה. מדוע? כי המצב שלנו דומה לחולה מסוכן. חולה מסוכן, אתה נותן לו אקמול, זה צחוק. זה צחוק. אתה צריך לתת חולה מסוכן, אתה צריך לבוא אליו עם מכת חשמל, בשביל להחזיר אותו לחיים. ולכן דווקא בדור שלנו, שאנחנו רואים איזה טוב ובואו נהיה פה, ואנחנו מאוימים גם פיזית וגם רוחנית, אנחנו מאוימים לגמרי. אנחנו הגענו היום למצב מאוד מאוים, לא פשוט. וכל הדיבורים הרגילים הם נכונים, אין לנו לסמוך אלא על אבינו שבשמיים, ודאי שהכל נכון, אבל מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים מצד הבנייה והתיקון של עצמנו? מה אנחנו עושים? הרי ברור שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו מהפכה של תשובה, מהפכה תודעתית. מספיק לקרוא בנביאים, דברי הנביאים הם נצחיים. הנביאים שיש לנו, זה לא נאמר רק לשעתו, זה נאמר לכל הדורות. צריכים לדעת שהיו הרבה הרבה יותר נביאים ממה שמודפס. הרבה יותר היום. אבל כל שאר הנביאים הייתה נבואתם רק לדורם. אבל אלו הנביאים שמודפסים הייתה נבואתם לדורות. אז אם אתה רוצה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, תפתח תקרא שם. יש שם דברים שמעמידים דברים על דיוקם. והתמצית של הדברים היא שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו לא רק שינוי חיצוני, אלא גם שינוי פנימי. הנביא אומר לנו בשם הבורא, מאסתי בחגיכם ומועדיכם שנאה נפשי. והנביא מסביר שם את הדברים. זאת אומרת, דברים חמורים ביותר. מה הנקודה? הנקודה היא, כאילו אם כל הדברים הם רק חיצוניים, ואין פה פנימיות, אין פה את הלב, אין פה תקשורת אמיתית בין אדם לחברו. הרי הבורא רוצה מאיתנו אהבה ללא תנאי, ואם אין לנו את זה, אז הוא מחריב את הכל. הוא כבר החריב אותנו פעמיים. החריב את הכל. זה לא משחק, עם הבורא אי אפשר לשחק. הייתה פה ממלכת יהודה וישראל, היה פה בית המקדש, היו פה מיליוני אנשים, והקדוש ברוך הוא החריב את הכל. לא נשאר אבן על אבן לה. אז הוא רוצה מאיתנו דברים. זה לא מספיק להגיד,
אין לנו על מי לסמוך, זה לא מספיק, כל הדברים האלה. אלא צריך ללמוד וצריך לחתור לשינוי פנימי, גם פרטי וגם לאומי. לחתור לזה. זה ברור או שיש שאלות על כל זה? הבעיה היא ברורה, אתה אומר. אני לא חושב שהבעיה היא ברורה. אם הבעיה הייתה ברורה, אז כבר היינו בדרך לפתרון. אני חושב שהבעיה היא לא ברורה. זה מה שמסביר לנו עכשיו. כן, אבל זה לא מספיק. הבעיה ברורה בשכל. זה לא מספיק. זאת אומרת, הנקודה היא שבאמת האור האלוקי מאיר, אז יש לו את הצד של הכרת הרע ושל הטוב. אני לא חושב שהבעיה היא ברורה. הנקודה היא שאנחנו נרגיש, אם אנחנו נרגיש כמה אנחנו אגואיסטים, אם אנחנו נרגיש שזה מנתק אותנו גם אחד מהשני וגם אנחנו מהבורא, אם אנחנו נרגיש כמה הבורא הוא חשוב, אז אנחנו נכאב מאוד כל ניתוק ממנו. ואם אנחנו נרגיש כמה איש ישראל חשוב, אם כל אחד ירגיש שאשתו היא נשמה אלוקית חשובה, אז הוא יכאב כל פירוט קטן ממנה. אז הרגשת הרע היא פועל יוצא מהכרת הטוב. אם אתה לא מבין את הטוב, אז אתה לא מבין כמה אתה מפסיד כשאתה מתרחק ממנו. אז יש פה הרבה מה ללמוד. אנחנו עוד לא מבינים את הבעיה. כי בשביל להבין את הבעיה, אנחנו צריכים לקלוט כמה יקר כל אדם מישראל, ואז אנחנו פתאום נתחיל לקלוט מה אנחנו מפסידים פה, שזה כאב גדול מאוד. לפי גודל הכאב, ככה אחר כך גודל האור האלוקי שמרפא את הכאב. לפי גודל הגלות, כך תהיה גודל הגאולה. אי אפשר שתהיה גאולה בלי גלות. אין חיה כזאת, אין דבר כזה. הגאולה היא לפי הגלות, מדויק. צריכים להגדיל א' את הסוגים השונים של לימודי נשמה. לימודי הלכה וכאלה יש ברוך השם כחול אשר על שפת הים, יש הרבה, אבל צריכים להגדיל את לימודי הנשמה. על זה צועקים גדולי ישראל והזוהר הקדוש. ב' צריכים להשתדל ללכת בדרך של ואהבת לרעך כמוך ואהבת את השם אלוקיך. במעשה, לעשות מעשים טובים. אתה רואה מישהו צריך עזרה על המקום, בלי לחשוב, דברים קטנים או גדולים. בדיבור, לדבר רק דיבורים טובים, רק דיבורים מפרגנים, חביבים, בשום אופן לא לדבר שום דבר רע על מישהו. במחשבה, לחשוב טוב,
לחשוב טוב על כל אחד, ובהרגשה, ברצון. ארבעה רבדים, להיות טובים במעשה, בדיבור, במחשבה וברצון. ארבעה דברים. להשתדל להיות טובים. להשתדל לחשוב טוב, לפעול טוב, לצייר טוב. הכל צריך להיות בכיוון החיובי של אמונה ואהבה ושמחה. למה אתה מגלה שאתה לא מצליח לעשות? למה אתה מבקש שיעזור לי, כי אני לא מצליח. נכון. זאת אומרת, זה הנקודה. אנחנו לא צריכים ללכת לכיוון הרע, רק לכיוון הטוב. אבל ככל שאתה משתדל להיות טוב, אז אתה מתחיל לראות את הצדדים ההפוכים שלך. ואז אתה מתחיל לראות מה אתה מפסיד. זה הדרך. אז לזה קוראים בשפת הזוהר ימין ושמאל. אברהם ויצחק. אברהם זה דרך האמונה והחסד והאהבה והשמחה, ויצחק זה קו שמאל. זה הבחינת יראה וגבורה. כשאתה מתחיל לראות את הצדדים ההפוכים שלך. אחר כך באים לאמצע. האמצע זה יעקב.